שלחתם אלינו. דרכי ההתקשרות איתנו מופיעות עכשיו על המסך. אתם מוזמנים לכתוב לנו ואנחנו נשתדל לענות. ואנחנו מתחילים. טכניקות טיפול חדשניות להצלת חולים שנמצאים באובדן גדול של דם. על נושא זה נדבר עם פרופסור בוריס קסל, מנהל המערך הכירורגי בבית החולים הלל יפה. שלום לך פרופסור קסל. צהריים טובים. מהם המצבים שבהם בדרך כלל אנשים מאבדים הרבה דם? המצבים האלה זה מצבים קשים ביותר. קודם כל רק להזכיר שתמותה בטראומה זה סיבה השכיחה ביותר למוות של אוכלוסייה צעירה. האם בין זה באוכלוסייה אזרחית, האם זה בצבא או בכל מסגרת אחרת. תאונות, תאונות דרכים. אלימות, דברים אחרים. בן אדם שהוא מתחיל לאבד דם, קורים שינויים למיניהם בגוף, כולל דופק, כולל לחץ דם, תוקף שתן וכולי. עד מצב מסוים שאנחנו מדברים על איבוד דם עד ליטר, ליטר וחצי, הגוף הבריא, הצעיר, סובל את זה. כרגע דימום עובר את השלב והוא ממשיך, יש דימום יותר מליטר וחצי דם, מתחילה להיות בעיה גדולה מאוד. הבן אדם מאבד תפקודי קרישה, הבן אדם נכנס למה שקוראים לזה בשפה רפואית היפותרמיה, חום נמוך, כי אנחנו מאבדים דם חם, מחזירים לנו כטיפול נוזלים קרים, כן. חלל שאנחנו צריכים לפתוח, כל זה גורם לטמפרטורה נמוכה של הגוף, גורמת לחמצת, ובסופו של היום אם אנחנו לא מצליחים מהר מאוד לעצור את הדימום, הבן אדם הוא מת. זה אומר שכל החוכמה היא בהצלת החיים, א', לזהות את הדימום בשלב מוקדם כמה שאפשר, ושתיים, להשתלט על דימום גם בשלב הכי מוקדם שאפשר. עכשיו, כשאדם נפצע בתאונת דרכים ויש לו דימום מהרגל או דימום מהכתף או דימום מהבטן, אתה רואה את הדם. נכון. אבל אם אדם נפגע בתאונה או נופל או היה איזה פיצוץ ויש לו דימום פנימי, אתה בשלב מסוים לא רואה אותו. נכון. איך אתה יכול להעריך כמה דם הוא מאבד? האם לפי בדיקת לחץ דם? האם לפי סימנים אחרים? זה אחד מהבעיות. אנחנו תמיד מאחרים בזיהוי ובערכה של איבדן דם. לחץ דם זה פרמטר לא טוב, אחרון שנופל. אנשים צעירים יהיו עד רגע אחרון עם לחץ דם תקין. כלומר, הגוף יש לו קומפנסציה והוא גורם לכך ש... להביא את הדם למוח קודם. נכון. הגיל יש לו מנגנני פיצוי רבים. דופק זה גם מדד שהוא לא כל כך אמין, כי כואב, בן אדם יש לו הרבה סיבות אחרות, ילדים. כל הדברים האלה הם לא כל כך אמינים. זאת אומרת, בשלב שאנחנו מגדירים חולה שהוא באלם מתת נבחי, על רקע של איבוד דם, ברגע זה המטרה שלנו, אחד, לזהות באיזה אלם הוא נמצא, באיזה דרגת שוק. הוא נמצא, במילים אחרות כמה דם הוא איבד, ושתיים, לעלות על מקום הדימום הכי מהר שאפשר. ולעצור את הדימום. ולעצור את הדימום. בוא ספר לנו, איזה שיטה חדשה פותחה? אנחנו, שמגיעים לפצוע, מה שאני רוצה להזכיר, הרבה פעמים יש דימום שהוא רב מוקדי. הבן אדם לא מדבר במקום אחד, הוא מדבר בחזה ובבטן וברגל משברי הגב. אנחנו מדברים על פוליטראומה. פוליטראומה. כן, על חבלה רבת מקומות כאילו, כן, תאונות דרכים או פציעות כאלה. נכון, מה שאנחנו קוראים לזה רב מערכתית. ובו זמני ברור שאי אפשר לעצור את כל המקומות ביחד. ואז אדם מגיע לנקודה על חזור והוא יכול למות. בשנים האחרונות הפשיטה שאנחנו קוראים לזה טיפול היברידי אנדווסקולרי הוא תפס תאוצה, הוא התחיל באירופה וב-2014 אנחנו בישראל התחלנו לאמץ את השיטה. לצורך הסיפור היסטורי, השיטה הזאת פעם ראשונה השתמשו במלחמת קוריאה ב-1954. רופא אמריקאי, רופא בצבא אמריקאי, היה פצצה, היה משהו שהתפוצץ, הוא לא יזה לעשות את זה על חיילים אמריקאים, הוא נשתמש בזה בשני קוריאנים, רק משיטה הסיבה אחת, שלא היה לו חדר ניתוח, לא היה לו איך לעצור את הדימום. ובשיטה הזאת הוא החזיק אותם בחיים 16 שעות עד שהם נפטרו בסופו של היום. השיטה נשכחה להרבה מאוד שנים, עד שבכבר 121 התחילו לחזור בה,
וב-2014, בהחלטה של חברה לאומית לטיפול הזה אנדווסקולרי היברידי, שאני גם אחד מיושבי ראש של החברה, אנחנו התחלנו ליישם אותה בישראל. מה אומרת השיטה? מה השיטה? ברגע שבן אדם מאבד דם בכמות גדולה, זה אומר שהמנגנני פיצוי שלו קרסו. ואז במצב הזה להציל לו חיים, זה לספק דם לשני האיברים החיוניים, למוח וללב. נכון לעכשיו, עד לפני השימוש השיטה הזאת, הדרך היחידה הייתה לפתוח לבן אדם את בית החזה שלו, להגיע ללב העורקים, לאורטה, לסגור אותה, בצורה הזאת לתת דם, לספק דם לדם ולמוח, וכל הדימום שהוא מתחת, אנחנו סוגרים. רק נגיד שמהלב יוצא האורטה, שהיא מספקת את הדם גם למוח אבל. נכון. וגם לחלק התחתון, כלומר לסגור את האורטה בחלק היורד שלה. בחלק היורד. אחרי שהיא מספקת דם למוח. נכון. נכון. ואז כל מה שקורה מתחת ללב לא מקבל דם. נכון. אנחנו מפסיקים את הספקת דם, כל מה שיש מתחת ללב. זה נכון. השיטה הזאת בחבלה כיהה דופחה תמותה למעלה מ-95%. השיטה הזאת היא טובה, אבל לצערנו לא עוזרת לחולים. יש רופא שהוא אחד מהטראומטולוגים מובילים בעולם, הוא פרסם את הסדרה האישית שלו של 67 ניתוחים כאלה עם אפס הישרדות. זאת אומרת, איש לא שורד. ויש לזה הסבר. אנחנו פותחים חלל חזה, זה דורש מיומנות מאוד גדולה שלא תמיד נמצאת אצל אותו תורן אצל אותו רופא שנמצא בשטח. שנמצא בשטח, עד שמגיע רופא ותיק ומנוסה, זה בכל זאת עוד רבע שעה קריטי של חיי הפצוע. ולכן העולם הרגיש שיש צורך בלשנות את זה ולעשות דברים אחרים. היום יש לנו יכולת להכניס דרך אורך במפסע בלון. פשוט בלון, בלי פתיחה של חולל, בלי לחשוף בן אדם לעוד דימום נוסף שהוא קשור לפתיחת חזה, לעוד טמפרטורה נמוכה שקשורה לפתיחת חלל. אנחנו מחזיקים את הבלון היום בבית חולים שאני עובד, בכל תחנה חיונית. מתחיל ממיון עד חדר ניתוח וטיפול נמרץ, יש את כל הסט המוכן, ובעזרת התקירה פשוטה במפסע, מכניסים את הבלון באורטה, באותה רמה של האורטה היורדת שכבר הזכרת, ומנפחים אותו. וזה עושה אותו אפקט של סגירת האורטה. איך אתה יודע איפה אתה נמצא? כי ישנו אדם של 1.80 מטר, מהמפסעה בדרך כלל המרחק הוא די דומה, אבל נכון. כי אנשים גבוהים הם גבוהים ברגליים בעיקר, לא ב... נכון. Okay. יש אנשים בגבהים שונים, במבנה שונה, זה נכון, זה... אם יש מספיק זמן, לפעמים יש מצב שכל שנייה היא קריטית, אם יש זמן, הווידוי, הקונפירמיישן של איפה הבלון נמצא, אנחנו יכולים לעשות את זה אפילו בצילום או באולטרסאונד. כן. זה אפשרי. במידה ואין שנייה מיותרת לבזבז, מישהו פיתח את השיטה הזאת, הוא פשוט עשה מרקר חיצוני, וב-95% הסימון על הבלון הוא מורה שאנחנו נמצאים במקום הנכון. יש יתרונות נוספים לשיטה הזאת. ברגע שאנחנו סוגרים את הלב האורחים בצורה פתוחה, אין לנו שום יכולת לבקר את זה. ברגע שאנחנו מכניסים בלון, אנחנו יכולים, במידה והמצב של החולה משתפר, לשחרר את זה. לשחרר את זה, זה נכון. אנחנו יכולים לשחרר את זה לגמרי, אנחנו יכולים לשחרר את זה חלקית, כן? אנחנו עובדים על זה, הדרך מחקרית היא מאוד מפתיעה, בו זמני, אני שותף לפחות לאיזה 3-4 מחקרים שרוצים גם בארץ וגם בחול. אנחנו יכולים לנפח ולשחרר את זה לגמרי, ואז לעשות את זה לסירוגין, ויש לנו דרך מחקרית טובה, ואני מקווה שמפתיעה. כן. בבית חולים שאני עובד, יש לנו ניסיון היום הכי גדול בישראל. בית החולים הלל יפה, ששנינו עובדים בו, הוא נמצא על כביש החוף,
ואחוז מאוד גבוה של תאונות הדרכים מגיע אליו. אני חושב שזה בית החולים שמקבל הכי הרבה תאונות דרכים, או אני יודע, 17% או משהו. אנחנו מקבלים 17% של תאונות דרכים, אבל בנפח של נפגעי טראומה, אנחנו במקום שלישי רביעי בישראל, אנחנו מטפלים בהרבה מאוד פצועים קריטיים, כן? הנתונים ש... פעם בשלושה ימים מגיע לבית החולים פצוע במצב קריטי. מתרחשנו ניסיון, עובדים על זה, ויש לנו דרך ארוכה להשתפר, אבל בזכות זה אין ספק האם, ש... האם מנסים להכשיר רופאים צבאיים להשתמש בטכנולוגיה הזאת? נכון. כי היא פשוטה מבחינה טכנית. היא פשוטה. כי כל רופא יכול להיכנס בקלות לעורק הפמורלי. אנחנו נכנסים את זה דרך העורק הפמורלי. זה כל רופא יכול, יודע איך להיכנס, ואם יש לו סימון, הוא מכניס את הבלון, מנפח אותו. אתה יודע שההצלחה של כל שיטה זה קודם כל להגדיר מה ההתוויות הנכונות של השיטה. ברגע שאתה משתמש בחולים הנכונים, אתה מצליח. אז אנחנו התחלנו עם זה שעבדנו מאוד קשה להגדיר, בגלל החדשנות של השיטה, להגדיר מה ההתוויות הנכונות, מי הפצוע שאתה באמת יכול להציל לו את החיים. ב-2019, קבוצה של 5 חוקרים עולמיים, שאני הייתי אחד מהם, אנחנו פרסמנו את הקונסנזוס הראשון על ההתוויות לטיפול בפצועים האלה. זה יצא ב-2019 באחד מהעיתוני טראומה המובילים בעולם, והגדרנו שגם יש מקום לטיפול בשטח. השלב הבא זה הכשרה, מי זה הרופא הנכון כדי לטפל באותו פצוע. יש קורסים שונים ברחבי העולם, יש בשוודיה, אנחנו הכנסנו את זה לישראל. כל זה למטרה קדושה להציל חיים. תודה רבה לפרופסור בוריס קסל. כולנו צורכים.